שלום לכולם. אנחנו בשיעור על הפיכת שבר למספר מעורב. אז יש לנו פה שאלה, תרגמו כל שבר למספר מעורב או שלמים. 12 חלקי 7. מה אנחנו רואים פה? כאשר כתוב לי שבר כזה, 12 חלקי 7, אז אני יודעת שיש לי פה את מספר החלקים שלא בו חולק השלם, זה 7, ויש לי 12 חלקים כאלה. אז תראו, מה שהבאתי לכם כאן, אתם רואים שכל חלק הוא שביעית, נכון? כל חלק שביעית. אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה 7 חלקים, וכאן יש לנו, אם אנחנו נמשיך למנות, יש לנו פה את החלק השמיני, תשיעי, עשירי, 11 ו-12. אתם רואים? אז 12 חלקי 7, 12 שביעיות, זה מה שיש לנו כאן. איך אנחנו מתרגמים את זה למספר מעורב? כן, אומרים לנו פה תרגמו למספר מעורב. איך אנחנו עושים את זה? אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה ככה. אנחנו ניקח את מה שאתם רואים כאן, כן? יש לנו פה 1, זה השלם. רואים את השלם הזה? שלם. וכמה שביעיות יש לנו פה? שביעית אחת, שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, ו-5 שביעיות. אז מה שאנחנו רואים זה שזה שווה, אתם רואים? 12 שביעיות שווה ל-1 ו-5 שביעיות. איך הגענו לזה? על ידי הסרטוט. אבל אני רוצה להראות לכם גם דרך טכנית, איך אתם מגיעים לזה. אז אנחנו פשוט לוקחים את 12, מחלקים ב-7, ואנחנו אומרים 7 נכנס ב-12 פעם אחת, 1 כפול 7 זה 7, 12 פחות 7 זה 5. אז זה 1, ושארית 5, 1 ו-5 שביעיות. בסדר? אנחנו רואים את זה גם בסרטוט כאן, כן? אבל זה גם, אני רוצה להראות לכם בסרטוט שתבינו מאיפה זה מגיע, וגם את הצד הטכני, איך לעשות את זה. אז כיוון שהסברתי לכם, אתם מוזמנים להסתכל על התרגיל הזה, 7 חלקי 2, ולחשוב בעצמכם איך אתם עושים את זה. אז תעצרו עכשיו את ההקלטה, תנסו לפתור בעצמכם את השאלות האלה. והנה אני חוזרת אליכם, 7 חלקי 2. אז ה-2 אומר לי, לכמה חלקים חילקו את השלם? 2 חלקים, יפה. ה-7 אומר לי כמה חלקים צבועים יש לי, כמה חצאים יש לי. אז יש לי פה שלם אחד, אתם רואים? יש לי 7 חצאים, נכון? יש לי שלם אחד ועוד שלם, ועוד שלם אחד, ועוד חצי של שלם. אז זה 3, 3 שלמים ועוד חצי. זאת התשובה שלנו. איך עשינו את זה? נכון, הבאנו את זה, הראינו את זה בצורה גרפית, אבל אני רוצה לדעת איך הגענו מ-7 חלקי 2 ל-3.5. 2 נכנס ב-7 3 פעמים, 3 כפול 2 זה 6, 7 פחות 6 זה 1, והנה ה-1 הזה הוא השארית שלנו. התשובה היא 7 חלקי 2 שווה ל-3.5. אתם רואים? 3 שלמים בסרטוט ועוד חצי 1. יש לנו פה 7 שלמים, יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. הנה, אתם רואים? 7 חצאים יש לנו. והפכנו את זה ל-3 שלמים ועוד חצי. האחרון חביב, שאלה אחרונה חביבה, אנחנו מתרגמים את השבר הזה, 8 חלקי 3, למספר מעורב. אז ה-3 אומר לי לכמה חלקים חילקתי את השלם, נכון? אתם רואים?
הוא מחולק לשלושה חלקים. יש לי בעצם שמונה שלישים. אז זה שליש אחד, כן? וזה עוד שליש, ועוד שליש. נכון? אז יש לי, הבה נמנה. אחד, שניים, שלושה, ארבעה, חמישה, שישה, שבעה, שמונה. שמונה שלישים. אז יש לי אחד שלם, שניים, עוד אחד שלם, זה שני שלמים, ועוד שני שליש. נכון? זה שני שליש. פה יש לי שני שלישים. יש לי שליש ועוד שליש. זה עוד שליש. נכון? זה שליש ועוד שליש. איך אני עושה את זה? אני לוקחת את השמונה, כמו שהסברתי לכם, מחלקת לשלוש. כמה פעמים שלוש נכנס בשמונה? פעמיים. 2 כפול 3 זה 6. 8 פחות 6 זה 2. זה ה-2 הזה, וזה השארית, שני שליש. יופי, אנחנו הגענו לסוף השיעור, ולהתראות בשיעור הבא. אני מקווה שזה ברור. אם לא, תכתבו, וגם אם כן, תכתבו. בסדר? להתראות בשיעור הבא.